שלום לכולם, היום נעשה סקירה על האייפון 11, אז בואו נתחיל. רגע לפני שנתחיל חברים, אני אשמח אם תיתנו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ וכמובן תפעילו את הפעמון אם אתם רוצים לקבל עדכונים בכל פעם שאני מוציא סרטון חדש. לפני כחודש בערך אפל הכריזה על 3 דגמי אייפון 11 חדשים, והאייפון 11 הוא הדגם הזול מביניהם ובעצם מחליף את אייפון 10R משנה שעברה. הוא מגיע עם מעבד חזק יותר, יש לו יותר זיכרון רם, סוללה גדולה יותר ותמיכה בטעינה מהירה יותר של 18 וואט, מצלמה נוספת עם עדשה רחבה, ובנוסף הוא גם חסין יותר בפני מים ואבק. מבחינה עיצובית האייפון 11 דומה מאוד לאייפון 10R עם מסגרת אלומיניום קשיחה, גב שעטוף בזכוכית עמידה מאוד, או כמו שאפל רושמת הזכוכית העמידה ביותר שיש בסמארטפון כיום, ובנוסף היא גם מבריקה מאוד ובלי עין הרע מושכת המון טביעות אצבע. סך הכל העיצוב של המכשיר מאוד מרשים והוא מרגיש מכשיר פרימיום לכל דבר, נוח לאחוז בו ולעבוד איתו, אך אני חייב לציין שהוא מאוד מסיבי וכבד יחסית לסמארטפונים חדשים אחרים שהחזקתי, וזה קצת לא נוח לעבוד איתו ביד אחת למשך זמן ממושך. פחות אהבתי גם שכל מערך הצילום בגב המכשיר בולט. אמנם זה נראה טוב, אך זה גורם לו לזוז בכל פעם שנוגעים בו ועובדים איתו כאשר הוא מונח על השולחן, אבל אני לא רוצה להיות קטנוני. אז בואו נדבר על המסך של האייפון 11. המכשיר הזה, להבדיל מאחיו המתקדמים והיקרים יותר, מגיע עם מסך פחות איכותי מסוג LSD ולא OLED בגודל 6.1 אינץ' ורזולוציה קצת נמוכה של 1792x828, וגם הנתון של צפיפות הפיקסלים הוא לא משהו, 326 פיקסלים לאינץ'. נתחיל עם איכות התמונה. למרות שמדובר כאן על מסך LCD, אני חייב לציין שהתמונה די חדה ואיכותית והצבעים טובים, אבל, ויש אבל גדול, אם לפני כן היה לכם מכשיר של סמסונג עם מסך האמולד המצוין, אתם בהחלט תרגישו בהבדלים באיכות של התמונה ובעוצמה של הבהירות בין השניים. עוד דבר שהפריע לי במסך היא המגרעת. אחרי שהתרגלתי לעבוד עם הגלקסי נוט 10 פלוס למשל, שדרך אגב בחנויות מסוימות המחיר שלו לא כזה רחוק מהמחיר של אייפון 11, קשה לחזור לעבוד, לשחק במשחקים ולצפות בסרטונים עם מסך שהוא לא מלא לגמרי. מבחינת הביצועים של המכשיר באמת שאין לי אף מילה רעה לומר עליו. הוא מצויד במעבד חדש ועוצמתי של אפל, ה-A13 ביוניק, שלפי אפל הוא גם חזק יותר ב-20% מה-A12 ביוניק וגם חסכוני יותר בצריכת החשמל ב-30%. הוא מגיע גם עם 4 ג'יגה זיכרון עבודה, שאומנם זה נשמע קצת נמוך, אך מניסיון אני יכול לומר שהוא מתמודד מצוין עם מספר אפליקציות שעובדות ברקע במקביל, וגם הוא מריץ בצורה טובה וחלקה משחקים עתירי גרפיקה. דרך אגב, לי יש את הגרסה של ה-64 ג'יגה זיכרון נחסון, ללא אפשרות להרחבה עם כרטיס זיכרון חיצוני. השינוי הגדול שמביא איתו האייפון 11 לעומת האייפון 10R, חוץ מהמעבד החדש כמובן, הוא המצלמה הנוספת. לאייפון 11 יש שתי מצלמות, הראשית שמגיעה עם חיישן 12 מגה פיקסל, והמשנית שמגיעה גם היא עם חיישן 12 מגה פיקסל, אבל עם עדשה סופר רחבה. ניתן לעבור ממצלמה אחת לשנייה בקלות ובמהירות על ידי לחיצה אחת על הלחצן כפול אחד או כפול חצי, ואלו מכם שירצו לראות את כל מצבי הזום השונים שהמכשיר מציע, יצטרכו ללחוץ לחיצה ארוכה על הלחצן הזה ולהזיז ימינה או שמאלה את גלגל הזום הווירטואלי מבלי לעזוב את הלחיצה. התמונות שהתקבלו משתי המצלמות יצאו מאוד טובות, עם צבעים טובים וטבעיים ולא ריבועים כמו שאני רגיל לקבל בדרך כלל במצלמות של סמסונג, לא שיש לי תלונות על זה, כן? רמת הפירוט גם הייתה טובה מאוד וגם הטווח הדינמי מצוין. בנוסף אהבתי מאוד את התמונות שצילמתי מהעדשה הרחבה, האיכות פשוט נפלאה וגם הקצוות של התמונות לא יצאו ממש מעוותים כמו שראיתי בלא מעט תמונות שהתקבלו מהעדשות רחבות של מכשירי דגל אחרים. גם כאשר צילמתי בתוך הבית כאשר התאורה הייתה קצת פחות טובה, הצבעים והאיכות של התמונות לא נפגעו בצורה משמעותית ואהבתי את התוצאות. מצב הלילה שהתווסף גם הוא לאפליקציית המצלמה המובנית במכשיר, נכנס לפעולה באופן אוטומטי כאשר הוא מזהה תנאי תאורה חלשים, והתוצאות מאוד מרשימות.
דרך אגב, גם זמן החשיפה משתנה באופן אוטומטי בהתאם לתנאי התאורה שיש במקום שבו אתם מצלמים. בנוגע לצילום הוידאו, שתי המצלמות במכשיר מאפשרות לצלם וידאו באיכות של 4K בקצבים של 24, 30 ו-60 פריימים בשנייה, ומעבר לכך שהוידאו באמת יוצא נהדר מבחינת האיכות והצבעים, אני חייב לציין גם שעיצוב התמונה עובד בצורה מצוינת. צילמתי וידאו בזמן הליכה למשל, ולאחר מכן כאשר צפיתי בוידאו זה נראה כאילו המכשיר היה על גימבל. אך מצאתי איזשהו חיסרון קטן, והוא שישנם לפעמים עיוותים קלים בוידאו כאשר מזיזים ביטיות את המכשיר לצדדים השונים בזמן צילום. אז כמובן שאני לא אזניח את אוהבי הסלפי שביניכם, ואני אציין שגם המצלמה הקדמית עם ה-12 מגה פיקסל נותנת תוצאות מצוינות גם בתמונות וגם בוידאו, כאשר גם איתה ניתן לצלם וידאו באיכות של 4K. ושימו לב לחידוש הבא, עם המצלמה הקדמית ניתן גם לצלם וידאו בהילוך איטי, שזה משהו שעד עכשיו לא מצאתי לו כל כך שימוש. אפל לא נותנת יותר מדי פרטים על הקיבולת של הסלולר, והיא רק מציינת שהיא יכולה להעניק עוד שעת עבודה נוספת לעומת האייפון 10R, שגם ככה חיי הסוללה שלו היו טובים. בואו נתחיל מהטעינה של הסוללה. קודם כל, אני לא מבין למה אפל שמה באריזה מטען כל כך פשוט ואיטי בספק של 5 וואט בלבד. את רוכשי האייפון פרו ופרו מקס הם פינקו עם מטען מהיר בקופסה, אז למה גם לא כאן? הרי גם זה מכשיר לא זול בכלל. טעינה עם המתן הכל כך איטי הזה מ-10% ועד ל-50% עורכת כמעט שעה שלמה, וטעינה עד 100% תיקח מעל לשעתיים וחצי. לפי דעתי אי אפשר להתעלם מהעובדה שחובה לרכוש כאן מתן מהיר בנפרד. כאשר הוצאתי את המכשיר מטעינה, הסוללה עמדה על 100% ועבדתי איתו במשך היום בצורה רגילה לגמרי, אשר כוללת משחקים, התכתפויות, צפייה ביוטיוב, גלישה באינטרנט וכולי, והצלחתי להגיע ל-4.5 שעות מסך, ואפילו יכולתי למשוך עוד קצת. אז מבחינתי, הסוללה כאן מצוינת. האייפון 11 מגיע עם רמקולים סטריאופונים כאשר העוצמתי מביניהם נמצא בחלקו התחתון של המכשיר, והשני נמצא באפרכסת. הסאונד ששני הרמקולים הללו מפיקים יחדיו הוא עוצמתי במיוחד יחסית לרמקולים של סמארטפון, ובנוסף גם הצליל נשמע מאוד טוב ואיכותי. אז לסיכום, עבור 3,300 ש"ח תקבלו סמארטפון שיש לו עיצוב מרשים במיוחד, אך הוא די מסיבי. יש לו מעבד עוצמתי, מסך קצת פחות מרשים, סוללה מצוינת, עמידות בפני מים ואבק, זוג מצלמות שנותנות תוצאות טובות במיוחד, ומערכת הפעלה נפלאה שידידותית מאוד למשתמש, לאלו מכם שרגילים ל-iOS כמובן. אך אני בתור משתמש אנדרואיד מסתכל על הדברים קצת אחרת. ב-3,300 ש"ח אני יכול לקנות היום או את הגלקסי S10, או את הוואן פלוס 7 פרו למשל, ששניהם מגיעים עם מעבד עוצמתי, מסך AMOLED איכותי יותר, עם הרבה יותר זיכרון עבודה, למרות שלפי הבדיקה שערכתי עם האייפון 11 לא ראיתי יותר מדי צורך בזה, הם מגיעים גם עם יותר זיכרון אחסון, כאשר את זיכרון האחסון של הגלקסי S10 ניתן להרחיב בעזרת כרטיס זיכרון חיצוני. לכל אחד מהם יש 3 מצלמות נהדרות בגב המכשיר, כולל מצלמת טלפוטו וסוללות לא רעות בכלל. לכן, אם לי באופן אישי היה עכשיו ביד 3,300 ש"ח, אין ספק שהייתי קונה את אחד משני אלה, ולא את האייפון 11. לדעתי האייפון 11 מיועד יותר לאלה שבאמת, אבל באמת אוהבים את המוצרים של אפל ואת האקוסיסטם שלה. אז זהו חברים, עד כאן הפעם, אני מקווה מאוד שנהניתם מהסקירה. אל תשכחו לרשום בתגובות מה דעתכם על האייפון 11, ואם יש לכם אותו, אתם מוזמנים לרשום לי מה דעתכם עליו. אז תודה רבה לכולם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא.